בתוך רומא, בתוך רומא יש ממש במרכז של העיר שנקראת, עיר בתוך עיר, שנקראת ותיקן, אוקיי? יום אחד אני מגיע לשם לוותיקן, לעשות טיול, קצת לטייל, קצת לראות את העיר וכו'. ורציתי להיכנס לוותיקן עצמו, לראות את הפסלים היפים, לראות את התמונות היפות וכו'. ותור שיש שם, חבר'ה, תארו לעצמכם, מפה, ובערך עד יפו. תור. כן, מי שהיה בוותיקן בערך מתאר לעצמו מה זה. מה? כן, ממש עיגולים שלמים של תור, כן, ואנשים פשוט זה. ואני מסתכל על תור הזה ואומר, אין סיכוי, אני לא אעמוד פה, אין מצב, לא משנה מה, אפילו אם ייתנו לי את הוותיקן במתנה, אין מצב, אני לא עומד כאן. ופתאום רוצה ללכת ובא אליי בחור, יש לו טק-טק כלשהו, ואומר לי, אני יכול לעזור לך לקחת כרטיס VIP, שאתה עוקף את כל התור הזה, ונכנס ישר אל תוך הוותיקן, אוקיי? תוך 10 דקות אתה בפנים. מעניין. אני אומר לו, אוקיי, מה צריך בשביל זה? עכשיו, אני קצת מודע לגבי נוכלויות וזה, שהוא ייקח את הכסף אחרי זה, לחפש אותו. כן, יש כאלה רמאויות ונוכלויות שקיימות לא רק ברומא, אלא בכל מקום בעולם. ואני אומר לו, אוקיי, מה צריך לעשות? הוא אומר, לך לאיזה משרד, בקיצור, לך ישר, אחרי זה ימינה, אחרי זה שמאלה, אחרי זה עוד פעם ישר, אחרי זה ימינה, ושם יש משרד, שם תשלם 50 או 80 יורו, לא זוכר כמה אומר, ואז תחזור, אני אפגוש אותך פה ואכניס אותך בפנים. אחי, אני אומר לו, תגיד לי, אני נראה לך פרייר שילך עכשיו לאיזה חור, לשלם במשרד ואז לחפש אותך פה, אתה בסדר? הוא אומר לי, שימו לב מה הוא עושה, הוא אומר לי, קלט אותי, הוא אומר לי, רגע, הוריד את הטאק, נתן אותו למישהו, לבחור אחר שהיה יחד איתו, הוא אומר, בוא יחד איתי. חבר'ה, ליווה אותי עד המשרד, עם כל הסמטאות האלה שם, עזר לי לבחור כרטיס מבין כל איזה 8 או 9 סוגים שונים של כרטיסי VIP, עם כניסה אחורית, כניסה צדדית, כניסה קדמית, כניסה לא יודע מה. כן, בחר, עזר לי לבחור את הכרטיס המתאים ביותר לי, הוא אמר, אתה רוצה איזשהו משהו מיוחד? לא, אמרתי לו, אני רוצה סיבוב קצר והביתה. הוא אומר, אוקיי, צריך כרטיס הזה. מבין כל הכרטיסים, היו שם 8 או 9 סוגים של כרטיסים, הוא לא דחף לי את הכרטיס היקר ביותר, לא, הוא בחר לי בדיוק מה שהתאים לי, ליווה אותי בחזרה לכניסה של ותיקן, נכנס יחד איתי לוותיקן, אוקיי? נתן לי אוזניות עם תרגום לשפה שאני בחרתי, הצמיד אליי גייד, איך קוראים לו? לגייד, מדריך, אוקיי? ואז עזב, אומר, בשלום, אתה מרוצה, אני אומר לו, מוציא עוד 50 יורו, אני אומר לו, כך חבוב, הרווחת לעצמך, שתהיה בריא, תודה רבה לך, כן? אז זאת דוגמה של ותיקן, בוא נקרא לה ככה. מה מיוחד בדוגמה הזאת? לקוח, במיוחד לקוח פרמיום, כן? לקוח VIP, רוצה לראות שירות VIP. אם לקוח בא ומשלם ספר, אם לקוח בא ומשלם משהו בנוסף לזה, תלוו אותו בבקשה עד הסוף. קחו אותו יד ביד. תעברו איתו את כל המסלול הזה, אוקיי? תעברו איתו את כל הוותיקן הזה מההתחלה ועד הסוף, כדי שהוא יהיה בטוח שהכל בסדר איתכם, אוקיי? עד היום יש לי את הטלפון של הבחור הזה, אף פעם עוד לא התקשרתי אליו, אבל אם אני אהיה אי פעם בוותיקן, אני אתקשר אליו, כי אני יודע שזה בחור שאפשר לסמוך עליו.